שלום וברכה, כל הצופים. אנחנו נמצאים בשיחה השלישית בנושא של האושה ומהותה הפנימית באור המקדש. כאשר בשתי השיחות הראשונות התחלנו למעשה בבריאת העולם, דרך הבריאה של האור, לאחר מכן של אדם וחווה, התקדמנו לפגם חטא עץ הדעת, לאחר מכן התיקון שמתחיל בתקופת אברהם ושרה. שזה למעשה יוצק את היסודות של הבית היהודי שבא לידי ביטוי באוהל של אברהם ושרה, שבו יש כבר שעת שכינה, יש בו נר שדולג משבת לשבת, עיסה יש בברכה, ולאחר מכן הענן של האוהל שמבטא באמת את מהות הקדושה. והזכרנו ששלושת הדברים הללו ממש מקבילים למה שמתגלה דורות רבים יותר מאוחר בבית המקדש, במות המנורה, שולחן לחם הפנים ומזבח הזהב שעליו יקטעו קטורת. אני רוצה לחזור קצת אחורה, כדי להיכנס לשהיא תובנה מאוד מעניינת שתוביל אותנו קדימה. שיחה הראשונה דיברנו על כך, שבראשית הבריאה, אדם וחווה, או זכר ונקבה, נבראים יחד. לעומת זאת, בפרק ב', שמעשה בראשית, נזכר שהאיש נברא תחילה, עפר מן האדמה, לאחר מכן האישה נבראת מהפנימיות שלו, מהצלע. מהר"ל יש לו חידוש מעניין מאוד. מהר"ל מחדש שלמעשה האישה מבחינה מסוימת מבחינת המהות הרוחנית שלה היא נבראת לפני אדם. דהיינו, כשאנחנו באמת מסתכלים בסדר הבריאה, אז קודם כל האדם נברא ולאחר מכן נבראת האישה. אבל מה? אומר המהר"ל, שמבחינת העניין הזה, האישה, את המהות הפנימית שלה, יש בה איזו נקודה שהיא מחוברת מעצם הווייתה לרוחניות, לקדושה. וזה באמת פלא גדול מאוד, וזה מראה לנו שבאישה, המימד הפנימי, הצלע שמן העברית, הדבר הזה מלמדנו, שלאישה יש מעלה רוחנית עליונה מאז שורש בריאתה. כפי שהזכרנו כבר, זו כנראה הסיבה לכך, שהנחש הקדמון בוחר לתקוף דווקא את חוות הפנימיות, שורש הפנימיות. זה יכול להסביר לנו הרבה מאוד דברים. למשל, אומרים חז"ל, בינה יתרה ניתנה באישה מבאיש. הקדוש ברוך הוא נתן באישה בינה פנימית יותר מאשר באיש. בינה זה התבוננות. חדירה לשורש המציאות. הזכרנו כבר שאברהם גדול משרה בנביאות, זה אותו עניין. חז"ל אומרים בקריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הכהן. שימו לב, שפחה, אפילו אנשים, שפחות, זכו לראיית תשומה, עליונה ונשגבה. יש כביכול איזושהי מציאות פנימית שקדושה שהאישה מחוברת אליה מטבע יצירתה. וכך אומרים חז"ל, דרכו של איש לכבוש, אדם, כמו שאמרנו, נברא עפר מן האדמה. המהות שלו זה תיקון עולם העשייה, עולם הגשמי, עולם הארצי. אבל האישה, מעצם, מטבע בריאה נתניה, נקראת בשם חווה אם כל חי. עניין שלה זה להנחיל את הנקודה הפנימית לתוך המציאות. אומרים חז"ל, איזו אישה כשרה, שעושה רצון בעלה. לפי הפשט, לכאורה. אישה כשרה, אישה שמקיימת דברי בעלה. מסבירים בחסידות שיש פה גם עומק בעניין הזה. איזו אישה כשרה שעושה רצון בעלה, כלומר היא מנתבת את הרצון שלו. היא מהווה, היא מנתחת אותו, היא מכוונת אותו. בזכות הנקודה הפנימית שלה. ולכן האישה נקראת בשם בית. היא הבית, היא נקודה פנימית. היא המציאות הפנימית של הבית. ובעניין הזה, יש דבר פלא. מביא המהר"ל מפראג, נקודה מאוד מעניינת. בני ישראל, במתן תורה, ניצבים נוכח הר סיני. ואז הקדוש ברוך הוא אומר להם, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. יודעים דברי חז"ל, בית יעקב, אלו הנשים,
בני ישראל אלה מגברים. והתורה כביכול מקדימה פה את האמירה הרכה לנשים, לעומת ההגד שהוא מבטא לשון גידים, לשון משהו יותר עם גבורה, לגברים. אבל אומר למערב יפרק דבר כזה, כמובן בהמשך דברי חז"ל במדרש, מקריא דבריו, בעת מתן תורה, הקדוש ברוך הוא הקדים אנשים לגברים. האישה קדמה במתן תורה לפני הגבר. המערב מסביר, אנחנו רואים, אישה מוליכה את בנה ללמוד תורה, אישה ממתינה לבעלה כשהוא חוזר בית המדרש, אומרים חז"ל, האישה היא הפנימיות. היא היסוד הפנימי שמכוחו גם הגבר יכול באמת למלא את הייעוד שלו. אלא מה? הגבר, כיוון שמהות בריאתו היא באמת מהפעם, מהאדמה, מהמציאות התחתונה, הוא צריך לבטש את החומר. תורה נקראת תושייה, מתש את כוחו של אדם, הוא חייב בתורה ובמצוות להתיש את כוחו של החומר של היצר, כדי להגיע למדרגה העליונית, העליונה שלו, כדי לכבוש את העולם בכוח התורה שלו. אבל האישה, היסוד הפנימי שלה מתוקן. לכן מסביר השער היר שאישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמן, היא בכל היסוד הפנימי שלה מתוקן. היא לא תחת הזמן. ולכן היא מסוגלת להנחיל את היסוד הזה לבעלה ולבניה. אני חושב שדבר הזה בא לידי ביטוי מאוד יפה במדרש. אומר המדרש, מעשה בחסיד אחד שהיה נשוי לחסידה אחת. ולא הם מדובנים זה מזה. אמרו, אין אנו מועילים לקדוש ברוך הוא כלום. אין לנו ולדות. לא מתקנים את העולם. עמדו וגרשו זה את זה. הלך זה ונסע רשע אחת, ועשתה אותו רשע. חזו וניסה לרשע אחד, עשתה אותו צדיק. הווי שהיה כל מיני אישה. היא השורש הפנימי. כל כבודה, את מלך פנימה, המהות הפנימית שלה. היא זו שמתגלה, ומכוחה באמת, יש באמת עיצוב לכל הבית כולו. על כך באמת אומר המהר"ל, שהזכרנו אותו כבר קודם, שימו לב, הנשים ראויים ומוכנים לתורה מצד עצמן, כלומר מצד המהות הפנימית המתוקנת שלהם, מצד היסוד הפנימי שלהם, שקיים מאז ראשית הבריאה, ובמעט הסיוע שמסייעים לתורה, כלומר מה שאמרנו שמלכות את בנן ללימוד תורה, מחכות עליהן שחוזרות ללימוד תורה, שכר גדול מאוד, אבל האנשים צריכים מצד זה שיהיו עמלים וטורחים בתורה מבלי מנוח ימה ולילה. ממש מבהיל. אנשים לא זכורות לעמל תורה, בגלל השורש הרוחני הגבוה ונשגב שלהם. ולכן בעניין הזה, אומרים חז"ל שנשים קדמו לגברים במתן תורה. אומרים חז"ל במדרש, ערב שבת היה. עומדים אנשים ואנשים לפני הר סיני, שימו לב, נפרד. אומר המדרש, אנשים ונשים. ואנשים מקבלות תורה תחילה. פה בא לידי ביטוי. שורש הפנימי שלהם, שורש החיבור הנשגב הפנימי שלהם, ויש בזה גם תיקון לחטא עץ הדעת, שבו הנחש פגם דווקא את חווה. אז כביכול, אומר המדרש, פעם הראשונה, אדם הצטווה, חווה פגמה. פה הפוך. דווקא חווה, שהיא יסוד הפנימית. צאצא יותר, הנשים, הם אלו שמצטוות, והדבר הזה יעמוד. ולכן, בעניין הזה, זה היסוד האיתן הפנימי של האישה. הוא אומר על כך הזוהר הקדוש. מצוות התורה, שלא זכו אנשים לקיימם בעולם הזה, הן עוסקות בהם ובטעמם בעולם הבא. אני רוצה גם להזכיר שבאותה נקודה, אם הזכרנו, אם דיברנו על מתן תורה, על השלמות שאנשים מגיעות אליה מתן תורה, הדבר דומה מאוד אנחנו מוצאים גם ביציאת מצרים. אומר חז"ל, בזכות נשים צדקניות נגלו ישראל למצרים. נשים צדקניות לא היו בפתקה של חווה. ישנן נשים שלא נכללו בחטא של חווה, זה נשמות מיוחדות שבכוחן כל הנשים כולם במצרים זכו לתיקון. זה פלא גדול, הרי נשים במצרים, כוח מסירות הנפש שלהם, כך אומרים חז"ל, לפריה ורבייה, מביאו את העולם לכלל התיקון שלו, את בני ישראל לכלל התיקון שלהם. זה היסוד שעמד להם מישראל כנגד המצרים. באמת, היסוד הזה של מסירות הנפש של הנשים לפריה ולרבייה, שזה מהווה תיקון לעונש של חווה, אומרים חז"ל במדרש, שרה ירדה למצרים. וגדרה עצמה מן הערווה. ונגדרו כל אנשים בזכותה, דהיינו שרה אימנו כשירדה למצרים, בנתה את התשתית של הקדושה. כל אנשים במצרים, בעניין הזה, היו קדושות. יוסף ירד למצרים וגדר עצמה מן הערווה, ונגדרו כל האנשים בזכותו. אז הוא פועל אצל הגברים. בזכות ארבעה דברים, גלו ישראל במצרים,
חזל מונים פה כמה דברים, אחד מהם הזה שלא היה בהן פרוץ בערבה. יסוד הקדושה. זה בא מכוח פעולה של שרה, מכוח אותם נשים צדקניות שהן באמת נותנות התוקף לעניין הזה. וזה מה שמתגלה, כמו שאמרנו יותר מאוחר, במתן תורה. כן, אותם נשים שהן למעשה כביכול ביציאת מצרים כבר עושות איזשהו תיקון לחטא עץ הדעת, לפגם של חווה, וזה מכשיר את הנשים ביציאת מצרים להיות ראשונות במתן תורה. זה פלא גדול. וזה העניין שכמו שאמרנו של בית יעקב, של הכוח הפנימי של אנשים שעומד להם באמת במתן תורה. ופה נשלים עוד מדרש אחד. אז הם בפירוש שואלים, למה אנשים קיבלו את התורה בהתחלה, לפני הגברים? אומרים חז"ל שהן מזדרזות במצוות, זו זזות פנימית. אמר רבי תחליפא דקיסרין, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, כשבראתי את העולם לא ציוויתי אלא לאדם הראשון, אחר כך נצטוות חווה. ועברה בקלקלת העולם. עכשיו, אם איני קורא אנשים תחילה מבטלות התורה, אז אם כן, יש פה תיקון לחטא צדת. כוח הפנימי של אנשים, חיבור הפנימי, הוא זה שיוליד גם את התיקון של הגברים שבו אחריהם. ודבר הזה, דבר פלא, שמגלה באמת את המהות הפנימית הרוחנית של אנשים, החיבור הפנימי שלהם לתורה. מסתבר שהדבר הזה יש לו עוד תוצאות, בהקשר למתן תורה. כידוע, 40 יום לאחר מתן תורה, כשמשה רבנו עומד לרדת מנהר, בני ישראל חותם בחטא העגל. כתוב בתורה ויאמר אליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם. בני ישראל רוצים לחטוא, אומרים חז"ל, אהרון מנסה ככה לדחות אותם, שולח אותם לנשים. לא סתם. אהרון, הכהן, ידע מה שהוא עושה, ששולח אותם לאנשים. אומרים חז"ל, שמעו אנשים ולא קיבלו עליהן ליתן נזמן לבעליהן. אנשים לא משתפות פעולה. מסרבות. זה שורש הקדושה של אנשים. כשם שאנשים נטועות עמוק עמוק בשורש התורה, בפנימיות של התורה, שבא פה מהלך כזה, שמפריד אותנו מהשורש, אנשים לא משתפות פעולה. אומרים חז"ל שם, במדרש, ונתן להן הקדוש ברוך הוא שכרה בעולם הזה, שהן נשמרות ראשי חודשים יותר מן האנשים, שנשים שכר מיוחד. ראש חודש. מה זה ראש חודש? התחדשות. הלבנה מתחדשת. גם האישה מתחדשת כל חודש. זה השכר. חז"ל אומרים שתקופת הבית, המועד המיוחד של האנשים היה ראש חודש. נשים ראש חודש, לפי חלק מהדעות אפילו לא עשו מלאכה. היו בטלות ממלאכה. פה מתגלה יסוד התחדשות, דרך ראש חודש. והמשך המדרש אומר, ונתן להם שכר לעולם הבא שהן עתידות להתחדש כמו ראשי חודשים. שמה הוא מסביע בטוב ידיח. יש להם שכר מיוחד לעולם הבא. זה כוח התחדשות של האישה שמתגלה בעובדה שאנשים לא משתפות פעולה בעניין הזה של חטא העגל. אבל מסתבר, שהעניין הזה של אנשים בתור כוח מוביל לקדושה, מתגלה לא רק פה. הדבר הזה מתגלה יותר מאוחר בבניית המשכן. זה דבר מאוד מאוד מעניין. כידוע, אחר שבני ישראל חותכים בחודים בחטא העגל, חטא העגל מהרבה בחינות מהווה מעין המשך לחטא עץ הדעת. הפורמט אומנם שונה, אבל כשם שאדם הראשון נופל בעטיו של הנחש, ככה בני ישראל נופלים בעטיו של חטא העגל. מעין שידור חוזר. העולם הגיע לשלמות. רושם חז"ל את הפסוק, אמרתי אלוהים אתם ובני עדיון כולכם, אכן כאדם תמותון, הדור שמתן תורה. דור שמתן תורה, בעקבות מתן תורה, ששינה את פני כל המציאות. בני ישראל הגיעו לשורש הנשמה שלהם, ולמעשה סילקו את המיטה, סילקו את יצר הרע, 40 יום מתוקנים, אבל מה אכן כאדם תמותון, עוד פעם נופלים בעטיו של חטא העגל. ואז אנחנו חוזרים למעשה עוד פעם, לנפילה, למוות, לטומאה. ואז מתחיל המסורת של תיקון, שעניינה קיום תורה וכו' וכו' וכו'. כל התהליך שאנחנו עוברים כיום בעולם, בדרך לתיקון העולם. פה אנחנו לא מתקנים רק את חטא עץ הדעת, גם את חטא העגל.
אבל מה קורה בעקבות חטא העגל? התחילה מסכת של תשובה, שסיעה ביום הכיפורים, כשמשה רבנו יורד מההר עם מלוכות השניות, מלוכות האבן, ובני ישראל אופן בעלי תשובה. למאחרת יום כיפור, בני ישראל מצטלמים בניית המשכן. זה מהלך חדש. פה התחיל המסע לבית המקדש. שורש הדיגון, דרך את העגל, אבל זה לא רק את העגל, זה כל הנפילה של העולם. הקדוש ברוך הוא הוריד שכינה על הר סיני, אנחנו עכשיו צריכים להעלות את השכינה ולהתחבר אליה. דרך עבודת המשכן, דרך עבודת הקורבנות. ובעניין הזה, לאנשים יש תפקיד מאוד מאוד מרכזי. כשקדוש ברוך הוא מצווה עלינו לבנות המשכן, הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו לתרום נדבה למשכן, מכל איש אשר תבנו ליבו תיקחו תרומתי. תורה מפיעות שלוש תרומות לבניית המשכן. הראשונה, תרומה שהיא נדבת הלב. כל אחד מביא משהו אחר. זהב, כסף, נחושת, הרגמה, כל אחד ואחד מביא משהו נדבת ליבו. זה מבטא את התעוררות הלב. יש אחרי זה עוד שני מחציות שקלים שהם חובה. זה סיפור אחר. זה כביכול דבר שהוא קצוב לכל אחד ואחד. אבל יש את שורש נדבת הלב. ובעניין הזה כתוב בתורה. כשמשה רבנו אוסף לבני ישראל והתרומות הללו, כתוב, ויבואו האנשים על אנשים. אומרים חז"ל דבר מאוד מעניין. שימו לב. מלמד שהיו הנשים מקדימים לאנשים. לפיכך זכו נשים של אותו דור יותר מן הנשים. שאלו נכנסו לארץ ולא נכנסו. מעניין מאוד. קודם כל, מלשון הפסוק. האנשים על אנשים, הכוונה האנשים. על אנשים, נשים קודמות. הנשים, הגברים נספחו אליהם. ובעניין הזה של ההתעוררות הפנימית הזו, כשם שהם יהיו כוח בולם, לחטא העגל, הם פה כוח מחבר בעניין הזה של נדבת המשכן. אומר הרמב"ן, אין היו שם בראשונה, והאנשים נתפלו להם. פלא גדול, אין לו כוח הדוחף. והדבר הזה מהווה להם תעודת ביטוח. האנשים זוכות להיכנס ארץ ישראל. דיין, לא רק שהם לא פגמו בחטא העגל, גם בחטא המרגלים לא. הרי בחטא המרגלים, כל אלו שהם מגיל 20 ומעלה, לא נכנסו לארץ הקדושה. בעוון חטא המרגלים. הנשים יש להם תעודת ביטוח, הן נכנסות לארץ הקדושה, הן לא שותפות לחטא הזה, יש להם כוח מגן. הן זוכות לאכול את הארץ. יש הרבה סבתות, באותו דור, שזוכות להיכנס ארץ ישראל, אבל בני אותו דור נעלמים. זה הכוח הפנימי שלהם. כוח הפנימי שמחבר אותם לקדושה, שמתגלה גם במתן תורה, ופה מתגלה בנדבת המשכן, בהתעוררות המיוחדת שלהם, שהן סוחבות אחריהם גם לגברים לתוך המהלך הזה. ויש מפרשים שמסבירים. שהמשכן שנבנה למעשה, בנייתו הסתיימה בחפי וכסלב חנוכה, ממתינים צבי אלוקי חנוכתו עד ראש חודש ניסן. למה? אחד ההסברים, שזה עוד לנשים שעתידות להתחדש כראשי חודשים, הרי ראש החודשים הוא ראש חודש ניסן, שאנחנו הולכים לחודשי השנה. הנשים, מועד המיוחד שלהם כבר אמרנו זה ראש חודש, ראש החודשים הוא ניסן. פה, ביום הזה, ראש חודש השנה נכנע המשכן כאות לתעצומות הנפש לקדושה המיוחדת שמתגלה דרך הנשים בנדבתן למשכן. אז אם כן בעניין הזה זכינו היום לראות את כוחן של הנשים שמתגלה החל משרה. לא סקרנו את האמהות הקדושות למרות שכל אחת מהן יש לה גם את הכוח שלה, ודילגנו ליציאת מצרים למתן תורה ולבסוף באמת לעמידה האיתנה שלהם כנגד חטא העגל ובניית המשכן. ויותן כוח דוחף לקדושה, לטהרה, לעמידתו הרוחנית בקדושה של עם ישראל. בעזרת השם, אנחנו בשיחה הבאה נמשיך ונדבר ונגיע קצת יותר באמת גם לנושא של המקדש עצמו, שבתוכו באמת נראה את עוצמת הקדושה האדירה של בנות ישראל.